רחמים, החגיגה נגמרת, כיבוי אורות, החצוצרה אומרת שלום לכינורות, השמונה ביחד. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עליו, עלה עליו עכשיו. מבחינת נתניה אני עושה וידאו. כן. טוב, מה יש לכם להגיד לשבוע הראשון? משה, תן איזה הלכה. משה, תן הלכה. מה עם ההלכות האלה כל הזמן? אתם תכירו את זה. הרב, תן איזה הלכה יומית. אתה על וידאו, הרב. ריסה, איפה אתה? ריסה. אתה איתי אגדי. כשלומדים את הספר תורה, כן? כל אחד יסתכל בספר ולמצוא מילה שמתחילה באות של השם שלו. כן? יעני אם כל לך אביך, האות שלך זה א', ויוצא למסור מילה שמתחילה בשם שלך בא'. רספי? מלאכי ציפורים מעליך מלווים את צעדיך, מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור. השיר הזה מתחיל כאן, כחול על הדף הלבן, לא גמור, לא תמיד מכוון. השיר הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין אנשים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עליו, עלה עליו עכשיו, לך עליו, עלה עליו עכשיו. מלאכי סיבות
מלאכי ציפורים מעליך מלווים את צעדיך מרחוק נדלק אור אל תסתה כדי שתוכל לחזור השיר הזה מתחיל כאן כחול על הדף הלבן לא גמור לא תמיד מכוון השיר הזה מתחיל כאן חוצה את העיר